בהובלה של מיכל כהן, וחוג מחול בהובלה של נאוה שוטר. אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו חוויה שאני עברתי. אני מלווה אותם במשך כל השנה, אבל בתקופה האחרונה עם החזרות באופן אינטנסיבי, אני הייתי פה ספק. וזו חוויה לראות איך הם עובדות עם הילדים. איך הילדים עובדים כאן. את הקשרים היפים שיש בין הילדים למורים. ואת שיתוף הפעולה בין דנה למיכל. זה לא משהו שהוא מובן מאליו, זה משהו שהוא נבנה. כל המופע הזה זה תהליך ארוך והילדים עוברים במשך השנים והגיעו למופע שכזה. אני מאוד התרגשתי. ואם נהוג בסוף הטקס להעניק פרחים, אז אני רוצה לחרוג מהמנהג הזה ודווקא להעניק בהתחלה. אני רוצה להעניק מיכל. דנה. שולחו בחול לדנה שוטר, היה תקופה ולמיכל, על השנה הקטנה. זהו, ועכשיו אנחנו באמת יכולים להגיע לרגע המרגש. לרגע המרגש הזה, תוכל שאתם מאוד התרגשו לראות מה שקורה פה, ואתם תראו את כל חלקת היצירה, את כל הרעיונות, את כל ההשפעה, את כל שיתוף הפעולה שנבנו בין שתי המורות.